שלום לחברי נחשון, אני שמח ומודה על האפשרות שנתתם לי לענות לכם על שאלות שעלו, ואני אשתדל לעשות את זה בקצרה. אז השאלה הראשונה שקיבלתי היא שאלה גדולה מאוד, היא עוסקת בנושא של חזון וערכים. אני לא לגמרי מכיר את קיבוץ נחשון, אבל אני מניח שאם עלתה שאלה כזאת, אז אולי יש חוסר בחזון וערכים. ואני רוצה לענות על השאלה הזו ולומר שמההיכרות שלי, מהאמונה שלי, כל אחד מאיתנו באופן אישי פועל כמעט כל היום, לאורך כל חייו, לפי איזשהו סט של ערכים, עם ערכים שהוא גדל עליהם, אסף אותם במהלך חייו, או שהורגל אליהם, או שהוא בחר אותם. הנושא של בחירה הוא מאוד מאוד חשוב. אני חושב שגם לקהילה נכון לעשות תהליך כזה של בחירה והסכמה על איזשהו סט של ערכים, שעל פי הם היא תצעד. לא מדובר על הרבה, מדובר על 4-5 ערכי ליבה, והם יאפשרו לכל אחד ממרכיבי הקהילה לצעוד בקצב אחיד, בכיוון משותף ובהליכה משותפת. כשאני מדבר על מרכיבי הקהילה, אני מדבר על הפרטים, על החברים בקהילה, על הענפים, על מנהלים, על הנהלות. כל עוד כולם צועדים בכיוון מסוים ולפי קצב אחיד של אותם ערכים, אז על זה מדובר. אני חושב שנכון על הקהילה לקבוע לעצמה את אותם כמה ערכים שעל פיהם היא תפעל. זה לא יכול להיות תהליך ניהולי או החלטה ניהולית. נכון לקיים איזשהו תהליך ציבורי משתף, כמובן בהשתתפות הנהלות, בהשתתפות חברים, תהליך מובנה. תהליך כזה יכול להתבצע בכל מיני טכניקות, ואני לא חושב שממקומי כאן, עוד בטרם נבחרתי בכלל, אני יכול להמליץ על סוג של תהליך או על אופי של תהליך. אני רק יכול לומר באופן ודאי, אני יכול לומר באופן ודאי שכחבר קיבוץ, כפעיל בקהילה שבה אני חי, חשוב לי שיהיו ערכים כאלה, חשוב לי שהמנהלים שעובדים אצלי יתנהלו בצורה כזו, וחשוב לי לדעת שיתקיים תהליך כזה. כמנהל, אני מאמין שנכון לקיים תהליך כזה, נכון שיהיו ערכים כאלה, ואני הייתי רוצה לפעול בהתאם לערכים כאלו שאתם החלטתם ובחרתם לעצמכם. ולכן, אם קיים סט כזה של ערכים, אני אשמח להכיר אותו, ואני מתחייב גם לפעול על פיו.